לפעמים לוקח זמן לעשות קצת סדר בבלגן. קח את הזמן, זה ישתלם, אפילו אם לוקח לך יום שלם. חכה חכה, עכשיו אפשר, חכה חכה, זה יהיה נהדר. דברים טובים באים למי שמחכה, אז קח את הזמן, בינתיים תהנה. חכה בסבלנות, חכה זאת אומנות, חכה שיתייבש, חכה אל תתרגש. חכה חכה, ימים מאוחר, חכה חכה.